שלום וברוכים הבאים לאתר צ'יפון, הפעם אני רוצה להסביר לכם מה הקשר של סוללה למטען. למה המטען שלכם יכול להתעין את הסוללה ממש לאט, ואיך לטפל בזה. אז בואו נתחיל, לקח לדוגמה את הסוללה הזאת שרשום עליה 48 וולט 13 אמפר. אנחנו ניגשים למטען, ואנחנו יכולים לראות מאחורה כמה הוא נותן. 48 וולט הוא נותן, והמקסימום שהוא יכול לתת זה 2 אמפר. זאת אומרת, שתי אמפר שעה הוא יכול לזרוק לתוך הסוללה שלנו. אם הסוללה היא 13 אמפר, אז ייקח למטען הזה להטעין את הסוללה, שתי אמפר ושתיים כפול, זה שש, שש וחצי שעות ייקח. זאת אומרת, שתיים, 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 שתיים כל שעה, שש וחצי שעות ייקח הסוללה. אם אנחנו נגדיל את הסוללה הזאת, לסתם לדוגמה 21 אמפר, אז ייקח למטען הזה שהוא 2 אמפר, ייקח לו אה, כמעט 10 שעות להטעין את הסוללה. אז מה עושים במצב כזה? יש אפשרות לקנות מטענים שהם אמפר גבוה יותר, 3 אמפר, 5 אמפר, זה כבר טעינה מהירה. אבל יש בזה גם סיכון, אם אנחנו מטעינים עם אמפר גבוה, הזרם שלו יהיה גבוה גורם לסוללה להתחמם ולפעמים להרוס את הסוללה או חלילה להתפוצץ. אז שימו לב וקחו את זה לתשומת ליבכם. תעשו לנו לייק לסרטון וניפגש בסקירה הבאה.